בחברה כ-22 שנה. יש לי תמיד רצון ללמוד ולהתפתח. אני מאוד נחוש להגיע להישגים. אני מאמין שהלימודים האלה הם לא סוף הדרך, אלא הם מבחינת קרש קפיצה להמשך. אני גדלתי על ערכים, להגיע כמה שיותר רחוק ולהצליח בחיים שלך. ושטראוס הביאו לי את ההזדמנות הזאת, ואני הולך להוכיח את עצמי, להתקדם ולהגיע כמה שיותר רחוק גם בשטראוס, גם בחיים שלי, ואני אקח את ההזדמנות הזאת בשתי ידיים ואלך איתה עד הסוף. את עצמי שאני מתפתח ואני משקיע ואני תורם לארגון. אחרי שעברתי את כל המבחני קבלה, זה ממש היה מרגש וגם ריגש את המשפחה. אני מקווה שנצליח ונתרום כמה שאפשר לארגון. תמיד הייתה לי חלום ללמוד, אבל לא הייתה לי הפוליטיקה הכלכלית. אני מאוד מעריך את זה שקיבלתי את ההזדמנות הזאת. אני באמת מודה לכם, תודה רבה לכם. תמיד שאפתי להתקדם ולהתפתח בתחום העבודה שלי. תמיד רציתי ללמוד לימודים אקדמיים. כשקיבלתי את תשובת החברה, כמעט בכיתי מרוב ההתרגשות, כי זה בעצם הגשמת חלום שלא הייתי מצליחה להגשים אותו.